דברי עכשיו, ילדה, אני שומעת קולה. אז איטל היא ילדה שמחה, מקסימה. היא באמצע, מחברת את הגדולה והקטנה ביחד. גילינו את המחלה במקרה. אלוהים כנראה הביאו אותה לנדנדה, להתנדנד. קיבלה מכה בבטן, ובערב איבדה הכרה. ואז הזמנו אמבולנס, הגענו לבית חולים. ואחרי סיטי ידענו שזה... יש לה מחלה. בכליה. כל העולם התהפך. שפתיים יחפות, דברו עיניים. כשיש במשפחה ילד חולה סרטן, לרוב נלווה לכך קושי כלכלי. בדרך כלל אחד מההורים נאלץ לעזוב את עבודתו ולהישאר עם הילד בתקופת הטיפולים. חבקי את כל פחדיי בשתי ידייך, חבקי דובים גדולים מתוך שנתך. עולם והרעיון שלנו לייצר מקום שמאפשר לילדים להיות פשוט ילדים, גם בתקופה של המחלה וגם כשיש את ההתמודדות של כל המשפחה, לתת גם להורים וגם לילדים מקום שנותן להם הפוגה מזה. זה נשמע פשוט, אבל עבור אותם ילדים זה לא דבר שמובן מאליו. כי ילדים חולי סרטן לא יכולים ללכת לפעילויות רגילות, נמנעת מהם האפשרות ללכת לקייטנה, והרבה פעמים גם אין להם פעילות משותפת עם האחים שלהם, האחים הבריאים. כמה חשוב לראות פתאום חצי הריח קורץ צהוב צהוב. הם היו חזרו מהקייטנה במצב רוח מורם, שמחות, צוחקות. ילדה שלי שלא היה לה כוח לחזור הביתה, אפילו לדבר משהו, לפתוח איזשהו ספר, להיפגש עם חברים, יום שלם פשוט הייתה בפעילות, בישולים, בריחה, ספורט, כל מיני דברים שלא חשבתי בכלל שיכולה לעשות את זה. עולם חדש וטוב, אני אתן. הילדים במקום הנפלא הזה. אז המשפחה בבית, האמא, האבא, יכולים לנשום. זה נותן להם ממש חופש בנשמה. כמה חשוב לראות פתאום חצי הריח. באמנות. אנחנו שרים וגם רוקדים. ואנחנו החיות תאומות. שתי ילדות בתוך בטן אחת. וכל הזמן שאנחנו נפגשים פה ביחד, אז אנחנו מנסקים ומתחבקים. להיות ביחד. לספוק קטנה, כאן המשפחה, כולה קטנה.